כפי שפרסמנו כאן לראשונה, פצועת הפיגוע איילה שפירא, שניהלה מאבק בשבועות האחרונים נגד סלילת כביש לכפר המחבלים שפגעו בה, רושמת היום הישג. כתבתנו טל מאיר, את עם הפרטים. כן, אז איילה ובני משפחתה באמת ניהלו מאבק עיקש נגד סלילת אותו כביש פלסטיני שמחבר בין הבית שבו היא גרה לבין הכפר ממנו יצאו המחבלים שניסו לרצוח אותה ואת אביה. כעת מחת אפרים הודיעה כי צריך לעצור את סלילת הכביש. רגע לפני שנרחיב על כך, בואי נזכר בכתבה ששיתרנו כאן לפני שבועיים. מעקה בטיחות מגיע עד לכאן. מעקה בטיחות מגיע עד לכאן. תמרור זרו כאן. מקום שלא היו אמורים לעבור ברכבים, פשוט סידרו בו מעבר לרכבים. זה הכל. בני משפחת שפירא פנו לצה"ל ולמינהל האזרחי בתקווה שתשונה ההחלטה לסלול את הכביש. המאבק הזה שוב מחזיר את משפחת שפירא לפיגוע הקשה שמלווה אותם בכל יום כבר 3 שנים. המחבל, בסדר, הוא חייל, אוקיי? זה לא, אין לי שום דבר נגדו אישית. זה מלחמה, זה עם שהוא נגדנו, בסדר? זה עם נגד עם, זה לא בודדים. כן, והיום היא רושמת פשוט הישג. היא באמת רושמת הישג, ותראי, צריך להבין, היום היא ילדה בת 14, היא עברה סדרה ארוכה של ניתוחים, 3 שנים לפיגוע, היא עדיין הולכת עם מסכת לחץ על פניה, וצפוי לה עוד שיקום ארוך, אבל בכל זאת, בעקבות המחאה, הם באמת מצליחים לעצור את אותה סלילת כביש, והכביש הזה, צריך להבין, זה כביש שמחבר בין אותו כפר לבין גוש של יישובים, שרכבים יכולים להגיע, מחבלים על רכבים, זה החשש העיקרי של התושבים, להגיע מאותו כפר אזון ליישובים אל מתן, קרני שמרון, מעלה שמרון, ללא שום בידוק ביטחוני. כעת מחת אפרים, שעשה סיור בעקבות אותה מחאה, בעקבות הסיקור שלנו בערוץ 20, הורה באמת לעצור את אותה סלילת כביש וגם להניח חסמים כדי לא לאפשר לאותם כלי רכב לעבור שם. אז באמת זה הישג גדול ולבני משפחתה, אבל כן, מבחינתם קיים כעת חשש נוסף שבהמשך, בשנים הבאות, כן יסללו את הכביש הזה מחדש, הרשות הפלסטין תנסה לדחוף את זה מחדש. בואי נשמע מה אמרה לנו היום. מצד אחד אנחנו שמחים כי חסמו את הכביש ונראה שהולך להיות כאן בטוח יותר, ומצד שני כבר היינו בסיפור הזה, כבר הבטיחו לנו שיחסמו את הכביש ושנה אחר כך פתחו אותו, ואנחנו פשוט מפחדים שעוד שנה שוב יורידו את הבטונדות, שוב יפתחו את הכביש. פשוט נערה מקסימה, ובהחלט כל הכבוד לה, טל מאיר, תודה רבה לך. תודה לה. פשוט מדהים לראות שכל פעם אזרחים הם אלו שמובילים את המחאות האלה, במקום שהמערכת היא זאת שתבין שלא ראוי שהכביש הזה יסלל. ולא רק אזרחים, אני טוען, זאת לא הייתה איילה שפירא, אם מישהו אחר פחות ידוע, פחות עם טרגדיה מאחוריו היה משפיע עד כדי כך. לא הגיוני שהפלסטינים עושים בשטחי C כמעט מה שהם רוצים, וכשאנחנו בונים בתים, נתיב האבות, עופרה המונה, לא נחזור על זה, הורסים בתים. יש פה משהו עקום שחייבים לאשר אותו. כן, ארי, דין אחד לערבים, דין אחד ליהודים. ודאי, רק הערבים בדרך כלל מופלים. ליבי לאיילה שפירא, מי כמוכם בשולחן הזה יודע שאני חולה על המתנחלים, אחי הכיפות הסרוגות. אבל שימו לב מה שקורה כאן, ואני באמת מצר על מה שקרה לאיילה שפירא. בגלל מה שקרה לאיילה שפירא, אלפי פלסטינאים באיזשהו כפר הולכים לשלם מחיר על כך שהם לא יוכלו לנסוע מנקודה א' ב' יותר קצר. הם לא משלמים מחיר, זה קורה. שנייה רגע, זה קורה מאז 69, מאז שהפושעים של מפלגת העבודה, גלילי וחבריהם הכניסו לשם המתיישבים. ארי, מדובר על שביל שהיה נתיב של חקלאות, נתיב חמורים, שנסו שם עגלות עם חמורים, צילמנו את אותם עגלות וחמורים. עכשיו הרשות הפלסטינאית ניסתה לדחוף, לסלול כביש מוסדר, גדול, התחילה למשוך קווי השקיה, קווי מים, כלומר הם מנסים לדחוף את זה למהלך של בנייה. כן, ומה הבעיה? זה מתקצר מנקודה א' לנקודה ב'. מה הבעיה? הבעיה שמחבלים מגיעים דרך הכביש הזה. יכול להיות, זאת הנישה קולקטיבית, אז תשמרו יותר טוב, שימו לב מה אתם אומרים פה. בגלל מקרה אחד, או הרבה מקרים, בגלל היישובים שמפלגת העבודה הקימה שם, אז התושבים הפלסטינאים שאין לי לגביהם חמלה, כי גם הם לא רוצים שלום, נאלצים גם אלה הלא פושעים לעשות מרחק במקום חצי שעה ו4 שעות כל יום. ארז, העניין הוא שבעצם הם מנסים לשמר את המצב הקיים, ובאותו מקום שבו הכביש הזה נסלל, היה הפיגוע שבו נפצעה איילה שפירא. אתה שוכח את הפרט הזה. אז בגלל זה אסור שיהיה שם כביש. האם במערת המכפלה לא יהיו יותר יהודים בגלל שברוך גולדשטיין רצח שם 40 איש? הרי אנחנו בכל אופן נמשיך ונעקוב, ובהחלט כל הכבוד לאיילה שפירא. בכל מקרה, הישג גדול לאיילה. בהחלט.